הזעם מתגבר על הפחד. במהלך 4 שנים שאני מפגינה, לבשתי המון כובעים. מחאת העם חיפה, ביותי חיפאית, בונות אלטרנטיבה, ביותי אישה, באנו לשקם בתור פיזיותרפיסטית, ובעיקר אימהות בחזית, ביותי אימא. יש לי 4 ילדים. בני הבחור, חייל קרבי בסדיר, נלחם 3 חודשים בעזה, ועכשיו הגדוד שלו יושב על גבול הצפון. בחודשים האחרונים, זו הפעם הראשונה שאני ממש הבנתי, אבל באמת, את המנטרה שלנו, יש אימא חרדית ויש אימא חרדה. יש אימא חרדית ויש אימא חרדה. בנוסף, יש לי תאומים בן ובת בני 18 שבאמצע שנת שירות משמעותי דרך הצופים. ויש לי בת צעירה בת 14 שאף היא בצופים והולכת בדרכם של האחים שלה. למי שלא יודע, שנת שירות היא שנת התנדבות והיא בנוסף לשירות סדיר מלא. גם בעבודתי וגם בכל פעילות התנדבותית שעשיתי, ותמיד היו כאלה, תמיד שירתתי, עזרתי, תרמתי, ככה גם חינכתי את הילדים שלי, לתת ולתרום מעצמם איפה שרק אפשר. בני הצעיר היה באמצע מיונים לקראת גיוסו בסיום שנת השירות, ואחרי מאבק במשך חודשים רבים כדי לתקן טעות בירוקרטית שהגדירה אותו לא קרבי. אין לתאר את האכזבה שלו כשנודע לו השבוע שקוטעים לו את שנת השירות שבה הוא משקיע את נשמתו ושהוא מיועד לגיוס בעוד 1.5 חודשים. בושה! באמת בושה. ב-1 ליולי 2023 הסתיים הפטור מגיוס לחרדים, אך הם אינם מגויסים לפי החלטה לא חוקית של הממשלה. ממש בושה. באמת בושה. בעקבות אסון 7 באוקטובר והמלחמה המתמשכת, צה"ל נמצא במחסור כוח אדם לוחם. בעקבות זה הוחלט להקדים גיוס של כ-850 מתנדבי שנת שירות וחניכי מכינות קדם צבאיות וכ-450 תלמידי ישיבות הסדר בשנה ב', רק משנה ב'. בנוסף, רגע, יש יותר בושה. בנוסף, הוצא חוק הגיוס החדש הכולל הערכה של שירות החובה ל3 שנים גם למי שהיה אמור להשתחרר בחודשים הקרובים, והערכה פי 4 בכמות של שירות המילואים בשנה. אומרים לנו שאין ברירה, זה בגלל המצב, ושחייבים להיכנס עוד קצת מתחת לאלונקה שהולכת ונהיה כבדה למסע. עכשיו אני שואלת אתכם, איך ייתכן שכדי לפתור את בעיית כוח האדם המדינה לא פונה קודם כל למשתמטים, אלא למלח הארץ? אלה שתורמים גם ככה שנה של נתינה לקהילה ולמדינה מעבר לשירות הצבאי. מה זה אומר ואיזה מסר זה שולח לבני הנוער המדהימים האלה? איך זה ישפיע על הקהילות שהם עובדים איתן ועוזרים להן? אם הצבא צריך יותר אנשים שיגייסו את למעלה מ-150,000 האברכים במקום להוסיף נטל ומשקל על חיילי שירות סדיר ועל מילואימניקים שגם ככה קורסים. תנועת אימהות בחזית הגישה עתירה עוד ביולי עם פקיעת הפטור לחייב את צה"ל לגייס את החרדים ולעצור את האפליה הזו בין דם לדם. העתירה תעלה לדיון בבג"ץ ב-26 לפברואר. תארו לכם מה היה קורה אילו רק היו מתחילים לגייס חרדים במועד החוקי שנקבע מ-1 ביולי.
סביר להניח שהבן שלי ועוד המון כמוהו לא היו במצב שהם נמצאים היום. היינו יכולים להיות במצב עם אלפי חיילים נוספים, אחרי טירונות, אחרי הכשרה, ומוכנים להילחם. אני מרגישה נבגדת. בתור אימא ישראלית, תמיד ידעתי שאגייס את הילדים שלי וסביר להניח לקרבי. זה הרי הדבר הכי ישראלי שיש, כמו לדבר עברית ולסרב לעמוד בתור מסודר. עכשיו יש לי בן שנלחם ועוד שניים שעומדים להתגייס, ואני מרגישה פשוט נבגדת על ידי המערכת הזו. קשה לי לגבות אותה ואת השירות שלהם אחרי כזה שבר. אני קוראת לכל הגורמים שהפקירו אותנו לפני 4 חודשים לא לעשות זאת שוב. אנחנו דורשים שוויון בנטל.